אתם כבר יודעים שאתם זכאים ככל הנראה לדרכון פורטוגלי. כרטיס הכניסה שלכם לאירופה. מה שנקרא להחזיק בדרכון אירופאי. אתם בדקתם, קראתם באינטרנט, צפיתם בכמה סרטוני יוטיוב, והחלטתם שאתם יוצאים לדרך ומנסים, בכוחות עצמכם אולי, להשיג לעצמכם דרכון פורטוגלי, ובדיוק פה אתם עושים את הטעות הכי גדולה שלכם. כשאתם בוחרים לצאת לדרך לבד. תכף אני אסביר לכם למה, או יותר נכון, אני אסביר לכם למה. העורך שלי כאן באולפן, שלום לך, עורך הדין יורם זרה. שלום רב. עורך דין זרה, אתה אחת הדמויות היותר בולטות בתחום הזה של דרכונים פורטוגליים, על הרקע שלך, על כמות הנסיעות שלך לפורטוגל, וכמות הסרטוני יוטיוב שאפשר להתקל בהם, כשמחפשים קצת מידע על דרכונים פורטוגליים. ואתה בשיחה שלנו לפני השידור אמרת לי, ידי תשמע, אני הייתי שמח לעזור לרוב הפונים אליי, רק שחלק מהם הרסו לעצמם את כל הסיכויים לקבל דרכון כזה. כן, תראה, יש... מהניסיון שלנו, ויש לנו הרבה ניסיון בתחום הזה, סוף מעשה במחשבה תחילה. כשהתיק מגיע לממשלת פורטוגל, כשמוגשים המסמכים באופן מסוים לממשלת פורטוגל, יכולות לעשות טעויות שיסבכו ושיקשו את הטיפול בתיק, ושיעריכו את הטיפול בתיק, שגם ככה הוא לא קצר. אז... משרדים שמטפלים בזה בדרך קבע ויודעים איפה עלולות להיות הבעיות, מנחים את הלקוחות לתקן אותם לפני שיוצאים לדרך. אני אשמח אם תיתן לנו דוגמה לטעות פולארית, טעות נפוצה. כן. קודם כל יש עניין של מועדים. מסמכים צריכים להיות מונפקים בתאריך מסוים לפני ההנפקה. אם המסמכים הונפקו מוקדם יותר, התיק יוחזר והתיק יתעכב. יש בעיות של איותים. כשיש פערים ביוטים בין מסמכים, התיק יוחזר עד שהפערים האלה לא יתוקנו. יש בעיות של תעודות יושר שצריך להגיש לפעמים יותר מישראל. כל הדברים האלה, לפעמים גם אחרי שהגשת, אתה מבין שזה בלתי אפשרי. אתה לא תוכל למלא את הדרישה של הממשלה, ואז בעצם כספיך ירד לטמיון. כשמישהו עושה משהו בפעם הראשונה, הסבירות שלו לעשות טעות היא גבוהה הרבה יותר ממישהו שעושה אותה בפעם ה-700. ואז הוא מגיע אליך, הוא מספר לך שהוא עשה טעות. כן. הוא כנראה, לא אגיד שהוא הרס לעצמו את כל הסיכוי, אבל הוא מגיע אליך עם פגמים בתהליך, אתה יכול להציל אותו? אני אומר לך, אנשים כאלה הרבה פעמים חושבים שהם צריכים לקבל הנחה. אוקיי? כי הוא כבר עשה חלק מהעבודה. עכשיו, מבחינתי, התיק יותר קשה. אוקיי, כי אני, מה שנקרא, מוהל לתיקונים. זה עבודה יותר מסובכת. כי יש לי פה כבר לתקן רושם רע שנוצר. לכן, אני אומר את האמת, לא אוהב לקחת את התיקים האלה. לא אוהב לקחת את התיקים האלה. אני מעדיף לקחת תיק מאלף, ולדעת שאני סידרתי את כל החיילים בשורה מההתחלה, ולא צריך להסביר פערים ובעיות שהוצגו באופן לא תקין. אבל אם הוא מגיע אליך, ואתה כן מסכים כי הוא נחמד ומשלם את מלוא הדרישות שלך, אתה יכול לנסות לעזור לו. חלק מהמקרים זה בר תיקון, חלק מהמקרים, אם ממשלת פורטוגל החליטה שהבן אדם צריך להמציא תעודת יושר מתאילנד, אוקיי, אז הוא יצטרך להמציא תעודת יושר מתאילנד, ויכול להיות שהעלות של הדבר הזה היא יותר מכל העלות של ההליך של הדרכון הפורטוגל. ואז בעצם זה כבר לא מצליח. אם הוא היה בא אליי קודם, אז היינו מבינים מה אפשר לעשות, מה אי אפשר לעשות, אם הוא רוצה לקחת על עצמו את הנטל הזה, אבל שהוא כבר, שהרכבת התחילה לנסוע, זה כבר סיפור אחר. אני מבין, תגיד לי, עורך דין זרה, אני רוצה להבין, מה כל ה... מה סוד הקסם שמוביל כל כך הרבה ישראלים להתקשר למשרדים מהסוג שלך כדי לבחון אפשרות לקבלת דרכון פורטוגלי? אני אומר לך, לדעתי דווקא השאלה היא הפוכה. מספר הישראלים שזכאים לאזרחות פורטוגזית, לאזרחות אירופית, בפוטנציאל, אם מסתכלים על מגורשי מרוקו, שזאת אחת הקהילות הגדולות בארץ, מדובר על מאות אלפי ישראלים. לחשוב שאלפים בודדים רק הגישו בקשה, דווקא השאלה שאני שואל את עצמי זה למה כל כך מעט, אוקיי? ואני יכול גם לענות לך על השאלה הזאת. זה דורש אורך רוח, כי זה לא מהיום למחר. מי שנכנס אצלי בדלת היום, אנחנו באמצע 2018, ייקח לו כשנתיים עד שהוא יהיה אזרח פורטוגזי כדת וכדין. יש אנשים שאולי צריכים לפתור בעיה בקיץ הקרוב ובחודשים הקרובים, אז זה לא מתאים. זה גם לא חינם, אתה יודע, זה אנשים, זה במידה מסוימת מוצר מותרות. זה לא הכרחי, זה משהו שלחלק מהאנשים יש תוכניות קונקרטיות לגביהם, ולחלק מהאנשים זה nice to have. אז עדיין אני חושב שהפוטנציאל פה הרבה יותר גדול. יש פוטנציאל. כן.
למה כדאי לישראלי ממוצע לממש אותו? זה נותן לך, זה פותח אפשרויות לך, וגם לאנשים צעירים שעוד יוולדו להם ילדים, אז גם צאצאיהם יהיו אזרחים פורטוגזים. כמי שלמד, אני למדתי תואר שני באמסטרדם, בסדר? אם הייתה לי אזרחות אירופית, כשלמדתי שם, א', הייתי משלם פחות. ב', היה לי יותר פשוט לעשות איזו עבודה שם, אחרי הלימודים, להישאר שם בצורה חוקית. יש נקודות בחיים שזה עושה שינוי, עושה לך איזשהו צומת. אתה גם לא תמיד יכול לדעת מראש. באות אליי אמהות, אוקיי? ואומרות לי, אני לבן שלי דירה לא יכולה לקנות, אוקיי? אבל אזרחות זרה אני אתן. הן מבינות שזה נכס ברמת חשיבות, יכול להיות למשמעות של, לחיים של אדם, לעתיד שלו, כמו דירה. ממש ככה. הנה אני מגיע אליך למשרד, אם אפשר להפוך את השידור שלנו קצת תיאטרלי, אני מגיע אליך למשרד, עורך דין זרה, ואני מתיישב מולך ואומר לך, עורך דין זרה, בוא סדר לי דרכון פורטוגלי. מה, איך זה, איך, איך זה, איך, איך, איך יתחיל השיח בינינו? יש לנו הליך בחינמי של בדיקת זכאות של המבקש, אוקיי? אנחנו בעצם מדמים במשרד את התהליך שאתה תעבור גם בקהילה היהודית בפורטוגל, שהיא זאת שבודקת את המקור שלך כצאצא למגורשים, וגם בממשלת פורטוגל לאחר מכן, שהם מוטרדים מסוגיות אחרות, מסוגיות של עבר פלילי, מסוגיות של תעודות יושר, מסוגיות של שינויי שמות. אז אנחנו את כל זה בודקים לך בהתחלה. אוקיי, אבל עכשיו זה שתעשיתי סימולציה, אני לא, כרגע לא נכנסתי לאתר של המשרד ולמשרד, עכשיו יושב איתך, בוא נתחיל את התהליך. מה השאלה הראשונה שאתה שואל אותי? איפה נולדת קודם כל? אני נולדתי בישראל. אם יש לך עבר פלילי? ברוך השם לא. מאין הגיעה המשפחה לארץ? נולדו בארץ. לך קצת יותר אחורה, סבים וסבתות. צד אחד מלוב, צד אחד מתימן. לעניין שלנו, הצד הלובי יותר מעניין אותנו, ואנחנו נתעמק בו, אבל... כי מגורשים לא הגיעו לתימן. זה מאוד נדיר. מאוד נדיר. הקהילה בלוב היא קהילה שידועה כקהילה של מגורשים. קהילה בתימן היא לא. כבר מתחיל להיות פה שביב של סיכוי אצלי בשיחה בינינו. כן, כן. כן? אז אנחנו יכולים להתקדם עם זה. כן, כן, בהחלט. אפשר להתקדם, אנחנו נתקדם אחרי הסרטון שלנו, כי זה ישמע לי שאתה יודע בדיוק מה צריך לעשות ואיך צריך לעשות. נכון. ואולי בסוף גם לי יהיה דרכון כזה, מי יודע? לי כבר יש. לך? בטוח שיש. אם אתם מחפשים דרכון פורטוגלי, אז הנה לכם הכתובת, עורך הדין יורם זרה, האורח הנהדר שיש לי כאן באולפן. מה שחשוב לי שאתם תדעו, וזה אמרנו לכם בתחילת השידור שלנו, אם אתם מתכוונים ורוצים באמת לאחוז בדרכון כזה, אל תעשו את זה לבד. זה יכול להרוס לכם את כל הסיכויים האלה של להחזיק בסוג בדרכון כזה ובכרטיס כניסה אירופאי. עורך דין זרה, שמחתי מאוד להריח אותך. גם אני. שמחתי מאוד לשמוע על התמחות כל כך מיוחדת ואופטימית. אני מקווה שאף אחד איתנו לא יעזוב את הארץ וישאר פה, כי פה זה המקום שלנו, אבל אתה אומר שיש לא מעט שזה חשוב שיהיה להם. אני מודה לכם שצפיתם בנו, תודה לך. תודה לך. בוא נמשיך. אז הסבתא שלי, הסבתא שלי.